שלום, בוקר טוב. יש כבר פלאפל חם מוכן? מצוין. בחירה במנות בלבד, חצי מנה. רגע שנייה. חמוצים בצל. קצת עגבניות וטחינה. טחינה? כן. תודה. גם מים תביני. הכל חוץ מבצל. אפשר שנייה לסוף ידיים? יש כאן ברז? תודה. טעים, חם. חי. חם. טעים. אין לי מושג. מנגו. נכון. מנגו.
זה תמיד היה בזה חתיכות מן. ערבי, זה גנית, זה מן גולד לחמבה. זה לא ידעתי. זה יצא לי כמה פעמים לראות חתיכות מנגו. בגלל זה יצא לי כמה פעמים לראות חתיכות מנגו בתוך. לא הבנתי למה. תודה. זה באמת טוב ללמוד דברים חדשים. אחלה פלאפל. אין שום סיבה לשלם יותר. תנים 50 קצת. ממנגו. זה קטן, ירוק כזה. הם כותבים את זה לפני שתתרשב. פלאפל.